תינוק לי בשבילי זה באמת מתנה, זכיתי להיות פה. זכיתי בבית ספר שכיף לבוא אליו, שיש פה בנות מדהימות, שהמורות, אין לתאר את זה, באמת משקיעות את כל הנשמה שלהם בשבילנו. תינוק לי בשבילי זה כמו הבית, כאילו אני מבלה פה הרבה יותר שעות כמו שאני מבלה בבית, כשמשעמם לי אני באה לפה. כל מקום אחר שהייתי, כאילו לא כזה הסתדרתי, והבית ספר פה כאילו פשוט מצאתי את המקום שלי. וזהו, ואני חולה על הבית ספר הזה ממש. ובלילות נרוץ מתוך עצמנו אל שדות ילדות. כולם חשוב להם ממך, שלא משנה מה צריכה, יהיו פה בשבילך. אני ממש מחזקת פה את המקום שלי, ממש מאפשרים לך. וממש טוב, כאילו, זה ממש היה לי טוב שזה חופשי ועצמאי. משמעותיות בשבילי נראה לי, כי זה לצאת מעצמי קצת, אני כאילו לצאת לחברה שלא הכרתי ולפתח את האישיות שלי בכיוונים שונים. נהניתי השנה ממש מהחברות כאן, באמת חברות מדהימות, וגם המורות כאן כאילו באמת באו לתמוך בי כל השנה, כאילו יש צריכה עזרה קטנה ישר באות עוזרות לי. שהוא לא רגיל, זה בית, זה משפחה. היה לי מדהים להכיר את המקום הזה, הם תרמו לי המון. אני חושבת שבלעדי הצוות ומה שנקרא מעלה ערב, לא הייתי מגיעה לאן שהגעתי היום. קודם כל, כשהגעתי לבית ספר, הגעתי ממש עם ציפיות נמוכות. הייתי שנה בבית וחיפשתי הרבה זמן בית ספר שהוא בדיוק כמו שאני רוצה. באמת שלא חשבתי שאני אמצא מקום כל כך מדהים, באמת. בית שלי קודם כל, כאילו יש כאן רק חברות, כאילו המורות, פשוט החברות הכי טובות שלך, שתמיד אכפת להם ממך, תמיד אומרות לדעת מה הרוח שלך, איך את בחיים. זה מקום מדהים, זכיתי להכיר בנות מקסימות, חברות טובות, צוות מדהים שהשקיעו בי המון. זה מקום שממש נהניתי לבוא אליו, נהניתי ללמוד, נהניתי להיות כאן עם החברות. יכולתי פשוט להיות מי שאני, להרגיש שאני בבית. מדהימות, היה מהמם, היה כיף, באמת אין עוד מקום כזה. הצוות והבנות וכולם, המקום. גיליתי השנה, באמת, שהרבה דברים על עצמי, גיליתי שאפשר להיות אתה בעצמך. לא תמיד קל לך לראות את זה בעולם, לפעמים אתה מגיע למצבים והחברה מבקשת דברים, ופה דווקא גיליתי שלהיות מי שאתה זה הכי נכון לך, והכי נכון לכולם גם. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו. שנתיים מדהימות, שמחה שהגעתי לפה לשנתיים ולא פספסתי אף שנה. נהניתי מכל רגע, גם מהפעילויות, מהטיולים וגם סתם להיות פה. וזהו, נתגעגע מאוד. ממש השתניתי, והכי לטובה. כאילו גם מצאתי בי את המקום השלב הזה שחיפשתי הרבה זמן, פשוט מצאתי את עצמי, בניתי את עצמי כאן, קיבלתי כל כך הרבה מהצוות. וואי, המורות כאן מדהימות, הצוות, המנהל, כל המקום כאן. למדתי את עצמי, למדתי להתבגר. גיליתי על עצמי שאני בן אדם מאוד אחראי. הגעתי לבית ספר אז נורא קיבלתי שוק מהבנות, שזה לא מהסביבה הרגילה שאני נמצאת בה. התחלתי ללמוד פה מכל הבנות, כל הסגנונות.
נוגלי בשבילי זה בית. היה לי פה שנתיים באמת מדהימות, הגעתי לפה מפוחדת וחברות. באמת למדתי שבית ספר אפשר לאהוב, וגם כאילו שאני מסוגלת שאני יכולה הכל ומסוגלת. יש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. פה פשוט כאילו סומכים עליך, אתה שומע המון, את ההרגשה שכאילו אתה הרבה יותר אפילו כמו שאתה ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. הייתה לי שנה מהממת, ממש כאילו השנה הכי מטורפת שהייתה לי. בנות מדהימות, כאילו שיחות, מורות גם, צוות אלוף. קיצור, היה לי שנה מהממת. רגע הנה בשעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר. למדתי שזה שאת לא בן אדם של בית ספר זה לא דבר רע, זה דבר לגיטימי. כולם אוהבות לעזור לכולם, כולם אוהבות להיות חברות של כולם, ואין כאן תיוגים, אין כאן כלום. נוגלי בשבילי זה כמו משפחה, זכיתי לחוות את השנה הזאת פה, אחרי כזה מלא כאילו טוב מינוס, פתאום לחוות מדהים ולהצליח, ולאו דווקא באופן לימודי, כאילו גם, ופשוט כאילו להרגיש שאתה עושה מלא. אני לא רוצה לעזוב, סתם אני רוצה, אבל גם לא רוצה, כי מאוד טוב לי פה, מאוד כיף לי כאן. אני מאוד מתגעגע לבנות כאן. שיהיה לכם בהצלחה.